שהיא אחת מתוך כמה קבוצות ייחודיות שפועלות בבית הספר. מטרת הקבוצה היא שינוי חיובי בהתנהגות ובסביבה, פחות או יותר, וטיפוח כישורי מנהיגות. בית ספר אריאל מאמין שהעצמת תלמידים בקבוצה זו תתרום ליצירת בית ספר מיטבי הפועל לתחושת מוגנות ומנהיגות. בקבוצה השנה חוויתי שותפות, אחריות, שיתוף פעולה, היינו בהמון סיורים, בכנסת לדוגמה, פגשנו את יושב ראש הכנסת, יולי אדלשטיין, עשינו גם ימי שיא, בהשתתפות המון מכובדים, אני חש תחושת ערך עצמי, בכך שאני תורם לשינוי חיובי ומשפיע על תלמידים אחרים. היינו מודל לחיקוי לתלמידים רבים, התנסינו בתפקידי מנהיגות, בקבלת החלטות ובביצוען. אני מאמין שתלמידים למען תלמידים ישפיעו על יצירת אווירה חיובית ותחושת שייכות לבית הספר.